זוכרים שלימדו אותנו על דמוקרטיה? הדמוקרטיה שאנו מכירים היא דמוקרטיה ייצוגית, שזה אומר שאנו בוחרים נציג שמייצג את הדעות שלנו בכנסת. אנחנו כבר הבנו שהנציג בדרך כלל מצהיר רעיון ואז בסוף עושה משהו אחר שאיכשהו דואג לכיס ולאינטרס האישי שלו. מספר גדול מדי של חברי כנסת חשודים או מואשמים כבר בעבירות שחיתות שונות. אז האם הבעיה זה הנבחר או השיטה בה הוא עובד המאפשרת שחיתות? אז מה הפתרון? בדמוקרטיה ישירה לעומת הייצוגית המוכרת לכולם, הנציג שלנו בכנסת חייב לשמור על החלטת המפלגה אשר נקבעה בהצבעה דמוקרטית של כלל המתפקדים, שזה אומר שאם הרוב מחליט בהצבעה דמוקרטית שהם בעד או נגד משהו, הנציג חייב לייצג את דעת המפלגה, בלי קשר לדעתו האישית. האזרח הקטן יכול להציע חוקים ואף לחוקק אותם באופן רשמי בעזרת המפלגה. הקץ לקומבינות שלטוניות. לנציג הנבחר אין כוח לשנות את החלטת המפלגה על סמך דעתו. הטכנולוגיה של היום מאפשרת הצבעה ישירה דרך המכשיר הנייד או המחשב. למעשה, פעם ראשונה בהיסטוריה, דמוקרטיה ישירה הינה בהישג יד ונגישה. נמאס לכם מהשיטה? הצטרפו. משנים את חוקי המשחק. כל העם.